שנים לפני שפגשתי את הנסיכה. זרקו את החברים שלי לכלא. הייתי צריך להוציא משם את האחים שלי, אבל מה יכולתי לעשות? הייתי איש אחד מול צבא. מה אוכל לעשות? אז עשיתי את הדבר היחיד שידעתי לעשות. אפיתי. אחרי שנטרלתי את השומרים, הגיע הזמן לחשוף את יצירת המופת שלי. אבל אז הוא הופיע, האויב המושבע שלי. הגיע הזמן שאתה תאכל אותה! לדוויג. אבל קצת מתוק מדי! אני מודה, כשמדובר באפייה, אני לא מגיב טוב לביקורת. לא! הניצחון מעולם לא היה מתוק יותר. וכך, גבירותיי, המצאתי את כינוח הדגל המפורסם שלי. אוגי יפתח. עדיין מתוק מדי. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.